ריקוד, עולה עולה, יוצרים, אוהד עטיה וכן שפורן. מתחילים, קפיצה ימינה, קפיצה שמאלה עם ידיים. ימינה, שמאלה, סלסה וסגור. בואו נעשה 3, 4 ו... 1, 2, 3, 4, ממשיכים בשמאל, קדימה, 2, 3, 4. ממשיכים, רגל שמאל מושכת קדימה עם כתפיים. ראש אחורה, ראש קדימה לנענע, סגור, ימין. חצי לאחור, אחת, שתיים. הכל, שלוש, ארבע, ואחד, שתיים, שלוש, ארבע. קדימה בשמאל, אחורה בימין, ראש, ראש, כתף, וסגור. שתיים, שלוש, ארבע. חלק שני, ימין, ימין המושכת, צ'ה, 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 שמאל עקב, צ'ה, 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 צעדה חילוף. בואו ננסה, ימין, צ'ה, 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 עקב בשמאל. צ'ה, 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 צעדת חילוף, משקל, חצי תפנית, פול על שתיים, שמאל, ימין, שמאל. בואו ננסה את כל החלק השני, והוא חוזר גם לצד שני. צ'ה, צ'ה בשמאל, טאק, הופ, ושמאל, משקל, משקל, ועל שתיים, פול על שתיים לצד שני, ימין, ימין, עלה, עקב, צ'ה, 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 שתיים, שלוש, משקל, שלוש, ארבע, פול על שתיים, שמאל, ימין, שמאל. חלק שלישי, ימין, טה, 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 וצ'ה, צ'ה, צ'ה, חצי תפנית לאחור, וצ'ה, צ'ה, צ'ה, אחד, שתיים, שלוש, עוד פעם, ימין, טה, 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 צ'ה, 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 חצי תפנית לאחור, צ'ה, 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 אחד, שתיים, נגמר, ריקוד, מתחיל, הכל מההתחלה, עולה, עולה, יוצרים, אוהד עטיה וכן שפורן. Chanter cette chaleur tropicale ramène la vie.